קצת משונה כשאומרים את זה היום, שאנשים רצים לשם. היא לא רצתה. ולחצו עליה, והיא קיבלה את הדין, והסכימה להיות בכנסת הראשונה, אז זה קראו לה אספה המכוננת. מעבר אחד הזה, ממצב שאמא נכנסת ויוצאת בבתי סוהר ותחנות משטרה כל שני וחמישי, ואבינו נמצא באפריקה במחנה מעצר, המעבר אחד הזה מהדברים הללו לחברות בכנסת היה מהפך דרמטי, פסיכולוגי, רגשי בשביל כולם, וודאי גם בשביל הילדים. ההזדהות שלנו כילדים הייתה מקסימלית. זה אי אפשר בכלל לתפוס את זה במושגים של היום. שאימי ישבה בבית הסוהר, בבית לחם, ואז היא גילתה שהיא בהיריון, והיא אמרה שאם תהיה לה בת היא תקרא לה אפרת, כי זה בית לחם דרך אפרתה, ואני נושאת את השם הזה. היא הייתה חברת כנסת אחת בין קבוצה של גברים, היא הייתה גם בתפקידים בכירים במחתרת כאישה אחת בין גברים, והייתה רגילה למציאות הזאת. היא לא הייתה פמיניסטית במובן המקובל בדורנו הפוסט-מודרני. שנת 73 היא פנתה אל בגין ואמרה לו שהיא מבקשת לא להציג יותר את מועמדותה. ואז הוא אמר לה, אסתר, ככה הוא היה קורא לה, אם את תפרשי, גם אני אפרוש. אז היא אמרה לו, אתה זה עניין אחר, ואני צריכה לעזוב כעת, כי איש ציבור צריך לעזוב את תפקידו כאשר מבקשים ממנו להישאר. ועמדה על כך ולא הציגה עוד את מועמדותה.